שלום, שמי עידו ואני אציג לכם את הפרויקט שהכנו במהלך מעבדה 1א' בטכניון, בפקולטה להנדסת חשמל. הפרויקט שלנו הוא פרויקט מבוסס VGA שבוצע בתוכנת קוורטוס בשפת System Verilog. הפרויקט שמימשנו למעשה מכיל חללית שיכולה לנוע במרחב ולאסוף מטבעות. כשחללית פוגעת במטבע יש סאונד וגם יש עלייה בקאונטר של המטבעות. כשנפגע בחללית אויב יש לנו ירידה בחיים, זה מתחיל ב3 ומגיע עד ל0, ויש כאן עוד טיימר של זמן שנע באופן עצמאי, יש לו שעון פנימי של שנייה אחת. בנוסף, אפשר לראות את הגבולות של המסך. כשאני מגיע להתנגש בגבול, אני לא יכול לעבור אותו. וכאן יש תנועה רציפה של מעבר בין מסכים שונים שמופקים בצורה אקראית. אפשר לראות את השוני בין המסכים השונים. כשאני אאסוף 20 מטבעות, תהיה מנגינת ניצחון. נגיע למסך של מטבעות, נוכל לאסוף. אפשר לשמוע את מנגינת הניצחון, וכאשר אני אפגע בשלוש חלליות, בעצם בשתיים הנותרות, המשחק יקבל בעצם reset ויתחיל מחדש כ-game over. הדבר המעניין הנוסף שאפשר לראות כאן זה גם תחנות חלל שנעות ברקע, בלי מפגש עם השחקן, וכדורים שרק משמיעים צלילים ולא משפיעים על מהלך המשחק. זהו, תודה שהקשבתם.